נו, משהו השתנה אחרי כל השנים? בחיים? ברור. במרגש. במה? במרגש. כן, אני מרגיש מבוגר. מבוגר שמתעסק עם נוסטלגיה. בעוד 1.5 קילומטר. צא ימינה אל 41 באר שבע, ירושלים. ולא פנינו? לא, אם לא היינו צריכים לפגוש את איתמר. זה קצת סיבוב כזה. הבנתי. 7 דקות. עשית עכשיו כזה למצלמה? זה אמור להיות כאילו על עמודה? לא, פשוט היה מצחיק. זה אתה יודע, אתה לא יודע מה לעשות. אתה לא יודע לעשות משהו מול מצלמה? מהצד הזה של המצלמה. מהצד הצד הלא נכון. כן, זה הצד הלא נכון של המצלמה? ברור. 30 שנה צלם, זה מהצד הלא נכון. אנחנו נוסעים לכיוון הערבה, יורדים מהנגב למטה. בעוד 1 קילומטר. פנה ימינה אל 90. בלי לזוז. כן, הפיגורים מסוכנים, נו מה, אני לא יודעת לשמוע כמוך. לא, אבל זה שורף את הברקסים. זה אתה עומד שם, יאללה, סע. כן. סע. מה קורה בברקס? הרכב חברה. כן, זה ההבדל. אצלי זה לא רכב חברה. יצא? מה? טוב, יאללה, ביי. ביי. נסענו פעם בצבא לבקר את החברים שלנו בהיאחזות של הנחל. נו. ואיתמר הוא שמאלי. ושמאליים הם מבולבלים עם כיוונים. ואנחנו יושבים באוטו והגענו למזלג. והיינו צריכים להמשיך ימינה במזלג. ואני אומר לו ימינה, והוא סוטה שמאלה. ואני אומר ימינה, והוא סוטה שמאלה. אני צועק לו ימינה! והוא סוטה שמאלה. בסוף, ברגע האחרון הוא נעצר בעצירת חירום באמצע של המזלג. אומייגאד. כמו שכמעט עכשיו פנינו שמאלה סתם, אחרי איזה משאית שלא קשורה בכלל. אז איך זה שהוא מוביל? כי אם אני אוביל, אני אגיע שעה לפניו, אז מה יצא לנו? יש פה כל מיני תרמילאות, יש פה, תראי, אנשים פה תלו כביסה לייבוש, את רואה? מה, אנשים ישנים פה? כן. יש פה זבובים. יורדים מהאוטו ואתה הביתה. אז איפה, מה זה, זה תצפית ומה זה הפטריה הזאת? זה צורה בסלע. לא, אבל מה ההבדל? אני זוכר את זה. זה המפורסם. אפשר לראות אותו גם צורה אחרת, יש הרבה כאלה. איפה החניה של זה? ליד. ואז אם רוצים לאגם אז צריך לחזור. נראה לך שנמצא את זה? מקווה מאוד. שאני אעמוד לפני לוחות הברית, אז הכל יחזור אליי. נו איתמר, הכל חוזר אליך?
כן? בוקר יום שישי, הגענו לפארק תמנע. זה לא ננעל לי, והייתי חושב לא נצא ידני. הגענו לאתר הפטריה, מלא טוריסטים באים לצלם אותה. רונן לקח נייר טואלט, רוצה לחרבן בשטח. עכשיו אנחנו בדרכנו למצוא את הקבר של הוויסקי. זה מהצד ההוא. אנחנו לא עלינו מפה. מהצד השני, מוסתרים כאלה. נכון? אפילו שלא יראו אותנו. אנחנו נלך על קטן, אתה מבין? ונעשה פרויקטים קטנים, פרויקטים של מידי, פרויקטים של זה, פרויקטים של ההוא. אבל נעשה... וזה נכון? איזה התרגשות! זה המקום, אופיר? כן. 25 שנה! יש פה סעים שלא היו. הנה הצלב. יש צלב? למה 25 שנה יותר? כמה? באיזה שנה זה היה? 25. לא 4? 4. נו, זה 27 שנה. הנה הצלב. יש צלב? כן. יש את הסימן, את הצלב? הנה, אני עושה זום על הצלב. רואים את הצלב? כן. אני קצת רועד, אבל לא נורא. הדור הבא חושף את שרידי הדור הקודם. פה קבור הוויסקי. פה קבור הכלב. מה אתה עושה, רונן? חזק את הצלב. לא סחף ולא נעליים. קבור פה כמו כלב קבור. אשכרה לא פתחו פה קיוסק. ולא היה סחף. גדול, מושלם, בחרנו את המקום המושלם. טוב, בוא נתחיל לסלק אבנים קודם. דוד הבא, תן לנו לעבוד. צריך על הדור עד שנגיע לארגז, יש שם ארגז עץ. טוב, מוכנים? מוכנים. מה זה? פה. הנה העץ. הנה זה. טוב, עכשיו אל תפצע אותו. רגע. זהו. הנה הארגז. איזה קטע מטורף. אתה זוכר שהיית מתבחן שאתה הפועל של הלהקה? אתה רוצה... וואי, מפתח. יש מנעול. לא הבאת את המנעול? איזה מנעול? נשבור אותו. פאקינג שיט, צריך להצטלם איתו. מה שכן, בוא נעשה תמונת המגע. נו? איתמר. כמה רעידות. ביום שבאים להוציא את זה, מביאים כל מיני קולות וזה, באים לפה, מוציאים ושותים את כל הבקבוק.
כל הבקבוק. כל הבקבוק. מענן. למה? אחר כך נשאר פה איזה כמה שעות בשביל, אתה יודע, להתפקח. חלקה לי המצלמה. אין פרצוף. אתה אדום כולך אבא. לא, בסדר. בואי. טוב, נפרוץ אותו? חכה רגע, שלא תשבור את הבקבוק. לאט, חכה. אבל לא מפה. נראה לי על המנעול, לא? או. יופי. תביא את הכף. תכניס אותו פה. זה הצירים. תכניס פה ותרים. סגרנו את זה, מסמרים גם. וואו, בקבוק בפנים. לעבור מכל המסמרים. כוסות לא הבאנו? עוד פעם שכחת? וואי. בלק לבל. רד לייבל. היפר מה? ג'וני ווקו. היפר שוק. כמה עלה? 107? 107 בבאר שבע. איך הוא תשתה? אתה חושב שהוא... כן. שהוא חי? למה שאפשר לא? לשתות אותו? בטח, למה לא? לא יתקלקל? 25 שנה בחום הרותח. מה יכול להיות לו? רק השביח. הוא איסקי סקוטי משובח. ג'וני ווקר. יש לו בפנים קצת חרצפים. לא. חלק מהטעם. הוצאנו את הבקבוק! הוצאנו את הבקבוק! לא להאמין. 27 שנה! לא, בשביל לא, אבל מה אני אכפת לי? אני לא אכפת לי, כאילו, אני רוצה שנמשיך לעבוד כדי שנמשיך להוציא שירים. עכשיו אם היא תיכנס לי פתאום לדיכאון, אז היא לא מסוגלת לשיר כשהיא בדיכאון. נגמר, אפשר ללכת לחפש זמרת אחרת. ומי מזיין אותה? זהו, פנדנגו נגמר. כן. מי נפל בדרך? גם בפנדנגו לא כולם הגיעו לישורת האחרונה. ליעד הסופי. וואי וואי, אם אני אשתה אני אמות, אני לא... זה ריח טוב. אני ואלכוהול. לא, תשתה קצת. לא חברים. טיפה. טוב, לא התקלקל. נו, ברור שלא. וואו. וואו. שרף לי את הגרון, אבל בסדר. וואו. יש איזה טעם טוב. טוען, שמר על הטעם. אני אנהג. אני? בואו קחו לגימה תשים גם. לי קצת. צריך לגימה. תשים לי קצת. מאיפה הבאנו ארגז כזה טוב? עם מנעול. בטח אני לא זכרתי את כל זה ככה. בטח מהמחסן של אבא שלך, היה לו את כל הזבל היה לו שמה, לקחנו ממנו, בטח. וואו. לא מאמין שחזרנו לפה אחרי 27 שנה. תקשיב, רואים את להוציא הצלב. זה. הייתי בטוח שהסחף פה וההר התמוטט על זה. גם אני, הייתי בטוח. שמכרנו מקום טוב. תביא להם מים, מתן. כן, תשתו. אני אביא לכם לשם. עכשיו זקנים, אה? תשתו, שלא יקרה לכם משהו. זה מה שאתה רוצה שאתה מתבגר. בסדר, אין לנו נוסטלגיה. זה הריפו. באתי מירושלים, שלום לך. שלום. מה אתה הבאת? יצאנו 4 חברים לטיול. אתה המסור? כן. אוקיי. וביום האחרון שחזרנו היינו מאוד מאוד עייפים, ואני וחבר שלי פשוט נרדמנו אחד על השני וגם לא שמענו אחד את השני. והנהג הוא הסביר בגוף הסרט בדיוק על התופעה. התופעה שקראנו לה המסור ועד ינסו. גיליתי את התכונה המופלאה של איתמר, ללחוץ כאשר הקירות מזדעזעים. אז הוא אמר לי שאם יש חלון פתוח בחדר אז הוא לא נוחר. כל הזמן הייתי עושה כל מיני טריקים עם החלונות, פותח, סוגר, כלום לא עשה. ואז כבר זה ברור שהכל שקר אחד גדול, והמסור
שהעד ינסר, אפילו אחרי שהוא עשה ניתוח באלפי שקלים, עדיין המסור מנסר, והם עבדו עליו בסך הכל. ועכשיו זה עוד שקט. אלה היו שלושת הקטעים. Your body moves just like